אני רוצה להסביר היום מושג שדיברנו עליו כמה פעמים ולא המחשנו אותו מספיק, אז אנחנו נסביר אותו עכשיו. נשתמש בדוגמה מסדרת השיעורים הקודמת. אני יודע שאתם זוכרים את הכל היטב היטב, ו... נעשה מבחן. היה חופש, אז היה זמן לחזור. אני בטוח, כן. אז חכמי הסוד אומרים שאדם לא שוכח כלום. יגיע לעולם האמת, הוא ייזכר בכל מה שהוא יודע. אבל יש מי שאומר שכל דף אתה שוכח את הדף הקודם, כשאתה הופך את הדף, אז ישראל תש מאמר, מה פרוש יועיל לשכחה בעזרת השם יסבורך, כי איך ישכחו את הדף האחרון? על ידי שיגידו את כל הסיום, יועיל לשכוח גם את הדף האחרון, וזה יהיה. טוב. הרעיון שאני רוצה לדבר עליו, הוא רעיון שנקרא צירים אורתוגונליים. המושג, בכלל, מה זה המושג הזה אורתוגונלי? הוא מושג מאוד מעניין. כשאנחנו דיברנו על המרחב שיש באורך רוחב וגובה, אז אמרנו שאפשר לדמות את זה למרחב של ההלכה שיש בו השיקול האישי במסע ומתן והשיקול הציבורי. ואמרנו שהצירים האלה מאונחים אחד לשני, אבל הם גם אורתוגונליים. מה פירוש? אורתוגונליים בלשון בני אדם, הם לא מדברים אחד עם השני. זאת אומרת, כאשר אחד מדבר, השני בכלל לא מבין על מה מדובר. קרה לכם פעם דבר כזה? יותר מפעם. כן, לרבנים זה קורה הרבה מאוד. מדברים ואנשים בכלל לא יודעים על מה מדובר. אז זה לא שהמדבר מדבר לא נכון. הוא בסדר, המדבר מדבר דבר נכון, אלא שבעולם של השומע לא נאמר כלום. והרבה פעמים השואל שואל, ובסדר, אז מי שעונה אין לו מושג, לא, אין להם דיבור משותף. לצירים אורתוגונליים הם מושגים במתמטיקה שאין להם שום דיבור משותף. כאשר תיקחו ציר אורך ורוחב, כאשר דבר נע בציר האורך, אז בציר הרוחב הוא לא נע בכלום. אז אם תשאל את ציר הרוחב, הייתה פה תנועה? הוא יגיד לא, כן, הייתה תנועה כאן, אבל למעלה ולמטה אין שום דבר. אבל שמענו רעש שיש תנועה, נכון? שמעת רעש, אבל אני לא הרגשתי בשום תנועה שקורית. אז אלה הם צירים שלא מתכתבים אחד עם השני בכלל. כשאנחנו לוקחים את המשל הזה לשיקול האישי, לשיקול הציבורי ולשיקול של בן אדם לחברו, אנחנו באמת יכולים לראות תמונה שהצירים האלה לא קשורים אחד לשני, בכלל לא מדברים אחד עם השני. כל אחד יש לו את האופן שבו הוא פועל, והוא לא שואב או לא מתחשב במה שהשני, בציר השני. למשל, קחו את אהרון ברק. אהרון ברק, שהיה נשיא בית המשפט העליון, אז הוא אמר שכאשר אני מדבר על האדם הסביר, אני לא מדבר על האדם שלפניי. אתה אדם סביר? לא. בכלל לא. אתה אדם סביר? גם לא. כולכם אנשים סבירים? לא. האדם הסביר הוא מודל שאני בונה אותו. זאת אומרת, האדם הסביר הוא אדם וירטואלי שאני בונה אותו בעיני רוחי. כלומר, אני יצרתי את האדם הסביר. עכשיו, אם אני אקח, ובצדק אני אקח, את בית המשפט כמהות ציבורית, אז זה לא מדבר בכלל עם המהות האישית. כלומר, בית המשפט אומר מהו האדם הסביר ומה הם השיקולים שלו, הוא לא מקשיב לי ולא מדבר איתי בכלל. יש לו תפיסה של האדם הסביר. מי שהתחיל עם הדבר הזה לא היה אהרון ברק, זה היה רוסו. רוסו נחשב כאבי הדמוקרטיה, אבל מה שהוא טען, שאני לא מדבר עליך ועליך ועליך, אלא אני מדבר על האדם, כן, הנבון, הנאור, שמי בונה אותו? רוסו, כן. אז זאת אומרת, או הוגה הדעות, או מי שבעמדה של שלטון, הוא בונה את האדם הזה, וזה האדם שמגיעות לו מלוא הזכויות, וצריך לנהל את המדינה על פי התפיסה שלו, ואני חושב שהתפיסה שלו היא נכונה והיא טובה, והוא רוצה צדק והוא רוצה דברים נכונים, אבל בתנאי שזה האדם שבראתי אותו. האם האדם הזה מתכתב, מדבר עם האדם האמיתי ברחוב? לא.
לגמרי לא. זאת אומרת, יכול להיות שבאדם שברחוב יש 50% ממנו, 60% או 100% ממנו. זה פשוט לא משנה. לגמרי לא משנה. לאדם שבונה אותו השליט, כן, לפי רוסו, שהוא האדם שממנו בנויה המדינה, שממנו בנויה הקהילה, אין שום דיבור עם האדם המעשי. כן? ברור, למשל, אם האדם המעשי יעבור תהליך של חזרה בתשובה, זה לא ישפיע על האדם שבניתי בכלום. לא יהיה שום דבר, לא תהיה שום תנועה. האדם הזה שרוסו ברא אותו, נשאר אותו דבר כל הזמן. והדבר הזה הוא עניין מאוד מאוד חשוב, ולכן טענו שבעצם התמונה של רוסו היא באמת לא דמוקרטית, כי הוא לא מתחשב באנשים האמיתיים, כמו אהרון ברק. במי הוא מתחשב? באנשים שהוא ברא אותם. זאת אומרת, בעצם בעצמו. הוא רואה את הכל בעצמו. זה דיקטטור בעצם, שהוא אומר לו, אני לא דיקטטור, אני דמוקרט, אני רוצה לתת חופש לכל האנשים. בהלכה זה גם כן כך, אותו דבר, אלא שבהלכה יש מרחב, וזאת הנקודה. כן, מה רצית להעיר? בעולם המשפט, גם חברה זה ישות משפטית נפרדת. מישהו יצר אותה, ישות משפטית נפרדת. חברה ציבורית. חברה היא לא דווקא חברה ציבורית, אבל מה זה קשור? אני אומר, זה אותו דבר, יכול להיות גם לגבי האדם, שיש איזושהי ישות, כי האדם הסביר, שהיא לא... אני לא אומר שזה לא יכול להיות, אני אומר שאני לא אמרתי שהדבר זה לא נכון. אפשר לעשות מודל של אדם, שאני אומר שהוא אדם הסביר, אין בעיה, רק אני אומר, הוא לא קשור לאדם האמיתי, זה הכל. זה יכול להיות טוב, זה יכול להיות רע, אבל זה עובדה, לא ביקרתי, לא אמרתי ביקור. במדע המדינה אומרים שרוסו לא דמוקרט, הוא דיקטטור, אבל זה לא חשוב, זה לא אומר שהוא לא צודק. זאת הגדרה. הנקודה שהאדם שרוסו ברא אותו, הוא לא מדבר אל האדם האמיתי, הוא לא עובר את התהליכים שאדם אמיתי עובר, הוא לא משתנה כמו שאדם אמיתי משתנה, הוא לא מזדקן ולא נעשה צעיר, הוא תמיד במיטב כישרונותיו, במיטב פרוטיו, הוא משהו וירטואלי. גם היא האדלות, זאת אומרת שגם היא הרגיש הלכה, גם כן, כן, אתה צודק, גם הרב סולובייצ'יק הושפע מאוד מרוסו, רוסו השפיע מאוד על המחשבה וגרם לאנשים לדבר על אדם כמושג, לא עליך אלא על האדם, עד שבא מישהו ואמר, נכון, אני אוהב את עם ישראל ואני אוהב כל אדם מישראל חוץ מאלה שאני מכיר. כן, ובסדר גמור, זה... טוב, עכשיו הרעיון הזה הוא קיים, בהחלט קיים במחשבה, עוד קיים לפני שרוסו המציא את הרעיון. בוודאי שאנשים כבר חשבו עליו לבד, לא ניסחו אותו כך. ובעצם זה הרעיון שתופס לגבי הציר הציבורי. כלומר, כשאנחנו מדברים על תקנות הציבור, שאומרים, אני רוצה שאדם יעשה כך ולא יעשה כך, תקנות הציבור שמתייחסות לאדם פרטי. תקנות שאומרים לאדם פרטי, תשמע, אנחנו כופים אותך לקיים את המצוות. מי זה אתה? אתה המודל, אתה האדם שאנחנו מציירים לעצמנו. אז לכן, כאשר יבוא אדם ויגיד, אתם יודעים למה אני לא מניח תפילין? מכיוון שיש לי חשבון הלכתי, יש לי תפיסה הלכתית, נניח שהיום אדם לא יכול לשמור על גוף נקי, אז לכן לא צריך להניח תפילין, אז לכן אני פטור מלהניח תפילין. מה יגיד לו בית דין? לא, מה אכפת לי ממך? אנחנו יודעים שלבית דין יש מנדט, אדם שלא מניח תפילין, כופים אותו להניח תפילין, ובכלל לא אכפת לי מה החשבון שלך. אז איך הדבר הזה יכול להתבטא עכשיו, כשאני לוקח, משקלל את הכל? אז יהיה פה באמת מתח, תהיה פה בעיה בין מה שהאדם חושב בעצמו לבין מה שבית דין חושבים עליו. אז האדם בינו לבין עצמו, מה הוא יוכל לעשות? כפי הבנתו. אבל גם אז תהיה שאלה, האם במקרים מסוימים, למרות שהוא מבין אחרת, האם הוא צריך לקבל על עצמו את דעת בית דין? איפה זה כתוב? בפרשת שופטים. ושמרת לעשות ככל אשר ראוך. אתה חושב שבית דין טועים, האם אתה בינך לבין עצמך יכול לעשות כהבנתך ולא כפי דעת בית דין? זאת שאלה מעניינת. מחלוקת הרמב״ם והרמב״ן.
כך אני טוען בדבר. הרמב"ן טוען שלא, והרמב"ם נראה שכן. עכשיו, הדבר הזה, ראינו אותו בסדרת השיעורים שעברו, ואני אזכיר לכם באיזה עניין. אנחנו אמרנו שלהלכה, אדם חייב לשלם כסף רק כשהוא משוכנע שהוא חייב. בניגוד לאיסורים, שאסור לאדם לעבור על איסור גם כשיש לו ספק, והאדם צריך לקיים מצווה מן התורה גם כשיש לו ספק אם הוא צריך לקיים או לא, אדם לא צריך לשלם כסף אלא אם כן הוא משוכנע שהוא חייב לשלם. זה הדין של ספק ממון, הוא כולה לנתבע. עכשיו, הדין של ספק ממון שהוא כולה לנתבע זה לא רק דין של בית דין, אלא, וזה בעצם הדבר שאומר החידושי ערים, זה דין גם של האדם בעצמו. יש אדם שהוא צדיק גדול, ולפני יום כיפור הוא רוצה לתקן את כל העוולות שהוא עשה, אם הוא מסופק, אם הוא חייב לשלם או לא, הוא לא צריך לשלם. עכשיו, רבי משה פיינשטיין אמר דבר שהוא דבר חידוש מאוד מעניין. ואמרתי לכם שבאמת החידוש הזה, לא הבנתי אותו, ורציתי לתקן אותו. וכששלחתי את זה לרבי משה פיינשטיין, אמר, אל תתקן, תכתוב כמו שאמרתי. והוא הסביר את דבריו, והסביר את דבריו באופן לגמרי לא משכנע. הדין שהוא אמר שכאשר באים שני עדים ואומרים שהאדם חייב לשלם, אז אני יודע שהוא משוכנע שהוא חייב לשלם, אף על פי שהוא משוכנע שהעדים משקרים. סיפור שהיה במסכת סנהדרין, בנו של רבי שמעון בן שטח, היו עדי שקר שאמרו שהוא הרג את הנפש, אמרו שהוא חייב מיתה, לפני שהרגו אותו העדים חזרו בהם. אמר שמעון בן שטח, כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד. זאת אומרת, ההלכה היא ש... אז עכשיו כך, אומר רבוי שכתוב בסנהדרין, שכל המומתים מתוודים. זאת אומרת, אדם שמוצאים אותו למיתה מתוודה. ומה אם הוא אומר לא חטאתי? לא משנה, הוא צריך להתוודות. לפי חכמים, הוא צריך, לפי דעת חכמים, הוא צריך להתוודות. מה פירוש? איך אומרים לאדם להתוודות על דבר שהוא אומר, אני משוכנע שלא חטאתי ושהעדים הם עדי שקר? התשובה לא. אני אומר, אתה יודע שמה שהעדים אומרים זה אמת. אז לא רק שבית הדין חייב להאמין לעדים, גם האדם בעצמו חייב להאמין לעדים. אז הדבר הזה הוא דבר מאוד מוזר. אדם יודע שהעדים משקרים. איך ייתכן לומר שהוא חייב להאמין להם? אז אנחנו אמרנו שאפשר להסביר את זה שזה קוגניטיבי. האדם פשוט שכח, או שהדחיק את הזיכרון, הוא כאילו לא זוכר, אבל באמת, כאשר באים שני עדים, הוא צריך לומר, אני טועה במה שאני זוכר, ואני באמת, באמת זה היה ככה. הדוגמה, אם אתם, אני יודע מה, נמצאים ליד בשולחן, ואתה אומר, אני צריך לברך ברכת המזון. יושב לידו מישהו ואומר, לא, אני ראיתי שברכת. אבל אם אתה אומר שראית שברכתי, בסדר, אני מאמין לך. ואני לא זוכר מזה שום דבר, יכול להיות. כי אני ברכתי בכוונה עמוקה כזאת כל כך, שאני לא זוכר בכלל שברכתי. בסדר, יכול להיות. אז העניין הוא עניין קוגניטיבי, תפיסתי. האדם לא תמיד זוכר לו את הדברים, דברים טובים שהוא עשה לו את הדברים רעים שהוא עשה. אפשר, אבל רבי משה פיינשטיין נותן נימוק אחר. הוא אומר שבקטע שראינו בשיעורים שעברו, רבי משה טוען שאחרת אי אפשר יהיה לשפוט. שום אף אחד. מדוע? כי מה יגיד כל אדם? אני משוכנע שאני לא עשיתי, אז לך תדע אם זה נכון או לא נכון. ולכן אי אפשר יהיה לשפוט כלום. אז גזירת הכתוב שהתורה האמינה לשני עדים, וברגע שיש גזירת הכתוב שהתורה האמינה לשני עדים, אז שני עדים זאת הוכחה חזקה יותר מכל העדויות הפורנזיות, מכל העדויות של זיהוי פלילי, מטביעת אצבע וכן הלאה, מכיוון שעליהם אין טביעת אצבע, רק היגיון, אבל עליהם אין גזירת הכתוב, גזירת התורה, אלא רק היגיון. בשני עדים התורה גזרה שצריך להאמין להם. הדבר הזה הוא נורא מוזר, הוא כל כך מוזר, זה קשה להבין דבר כזה. איך אפשר להבין אותו? אך ורק כאשר מדבר על שני צירים אורתוגונליים, על הציר של הציבור והציר של היחיד. מה שרב מוישה כתב זה בהיבט של הציבור, בהיבט של בית הדין. כלומר, בית הדין לא מסתכל על האדם המעשי הזה, אלא מה בית הדין מסתכל? על אדם בכלל, אמרנו על אדם הווירטואלי. עכשיו, כשבאים שני עדים מול אדם,
אז מה אומרים בית דין? האדם יודע שבית הדין צודק, שהעדים צודקים. זה נכון, בדרך כלל אדם מאמין לשני עדים, כיוון ששני עדים שאומרים דבר, אני משוכנע שזה נכון, אבל לא רק שזה נכון כלפי שמיה, אלא גם שהאדם מודע שהעדים אומרים אמת. אבל האדם הזה הרי חושב שהעדים לא אומרים אמת, אומר בית הדין, האדם זה לא מעניין אותי. על מי אני מדבר? על האדם, האדם שאני בראתי אותו. בעיני רוחי, בראתי אדם. אז בעצם כשאני דן בבית דין, צריך לדעת, אני לא דן את האדם הזה. מי זה שמתוודא? האדם הזה או האדם הווירטואלי? האדם הזה מתוודא, אבל מחייבים אותו להתוודות, כל מה שבדין מחייב זה האדם הווירטואלי. אז השאלה תמיד, אם האדם הזה יכול להתחמק, וזה של המחלוקת רבי יהודה וחכמים, האדם הזה בכלל לא יכול להתחמק, הוא תקוע. אז אומרים לו, תתוודא. ואם לא תתוודא, מה נעשה? לא נהרוג אותך, נשב פה ככה כל היום, לא נסוס. איך הם יכולים לכפות אותם? אני לא יודע. אבל על כל פנים, בית דין אומרים, אנחנו אומרים לך, אנחנו פוסקים לך שאתה חייב להתוודות. אז אם הוא מקבל כמו הרמב"ן, שאתה חייב לשמוע בכל בית דין, איך אוכל את החלב הזה, כן? או איך ישפוך דם הנקי, אתה לשמוע בכל בית דין, אז אתה צריך להתוודות. על כל פנים, הרעיון הוא שתמיד, כל דבר שבית דין פוסק, וכל דבר שציבור עושה, כל דבר שקשור לאחריות של ציבור, או להתנהגות של ציבור, אי אפשר לדעת את האדם מדוע, כי אני לא יכול לרדת לתוך נשמתו של האדם. על מה אני מדבר? על אדם באופן כללי. ואז השאלה היא, רגע, כשאתה מדבר על אדם באופן כללי, איזה הוכחות משכנעות אדם באופן כללי? ולא, אם האדם מכחיש, אז אני מאמין לו. אלא אם כן, יש שני עדים שהתורה גזרה להאמין לשני העדים, ואותו אדם וירטואלי הוא מאמין לשני עדים שבאים ואומרים איזשהו דבר. אז עכשיו השאלה היא, מה זה אומר לגבי האדם בעצמו? זאת אומרת עכשיו כך, בוא נניח ששני עדים אומרים איזה דבר על אדם, ואדם יודע שהעדים אינם אומרים אמת. האם העדים האלה מחייבים אותו להתנהג? עכשיו נעזוב את בית הדין. עכשיו האדם בינו לבין עצמו, האם זה באמת מחייב אותו או לא? שאלה מחלוקת במסכת קריתות. אמרו לו שניים, אכלת חלב. והוא אומר, לא אכלתי. אז רבי מאיר אומר שהוא חייב להביא חטאת, וחכמים אומרים שהוא פטור. ויש מחלוקת מדוע הוא פטור. דעה אחת, שיש לו מיגו, שמה הוא אומר? לא אכלתי שוגג אלא מזיד, או שבאמת הוא אומר, מה שאמרתי, לא אכלתי, הכוונה שלא אכלתי שוגג אלא מזיד, ולכן אני פטור. זה דעה אחת בגמרא. אבל דעה שנייה בגמרא, לא, האדם מתעקש ואומר לא אכלתי חלב כנגד העדים, והדעה היא שאדם נאמן על עצמו יותר ממאה העדים. מה פירוש? אתם אומרים שאכלתי חלב, אני יודע שלא אכלתי, אדם נאמן על עצמו יותר ממאה העדים. אז הנה, יש פה שאלה. כשמדובר על האדם, שהוא האדם האמיתי בינו לבין עצמו, האם הוא צריך לקבל את פסק הדין לגבי האדם הווירטואלי? האם אפשר להלביש עליו בכוח את האדם הווירטואלי כמו שרוסו אומר? זאת שאלה שמחלוקת בגמרא. מה ההלכה? אוקיי, מה ההלכה? תבדקו אתם, הרמב״ם בהלכות שגגות. מה ההלכה? האם ההלכה היא שמדובר שהוא מתקן את דבריו ואומר לא אכלתי שוגג אלא מזיד, או באמת שאני אומר שאדם נאמן על עצמו יותר ממאה עדים? אבל זה המקרה שאדם עומד בינו לבין הקדוש ברוך הוא לבד, והוא חייב להביא קורבן. לגבי עשייה שהיא עשייה משפטית, לשלם כסף או להרוג אותך, בלי ספק, כאשר יבואו שני עדים, אז ברור שבית דין אומר, אנחנו יודעים שאתה יודע שאתה חייב, ולכן אנחנו לא מסתפקים יותר. עכשיו, בואו נסתכל במקורות. בעמוד 7. ובעצם, הייתי אומר, התופעה הנפלאה הזאת של האדם של רוסו ושל אהרון ברק מול האדם האמיתי בשר ודם, לזה קראתי ההיגיון הפרטי והדעת הציבורית. עכשיו, השאלה היא שאלה מאוד מעניינת. האם הציבור מורכב מאנשים? מאיזה אנשים הציבור מורכב? מאנשים אמיתיים או מאנשים תקניים? מאנשים שהתורה כאילו יצרה אותם באיזשהו מודל הלכתי?
אבל אז לאט לאט ניכנס אל תוך הדבר הזה, ובואו תראו, בעמוד 7 בשורה 86, אז אומרת הגמרא, מהי טעמה תקינו לה רבנן כתובה, כדי שלא תהה קלה בעיניו להוציאה. דיברנו קצת בפעם שעברה. זאת אומרת, הרי חיוב כתובה מתחיל ברגע שאדם קידש אישה. עכשיו, מתי הוא נותן, מתי אישה מקבלת את הכתובה? כשהבעל מגרש אותה או כאשר הוא מת, נכון. אומרת הגמרא שכתובה היא לא דין תורה, כך המסקנה של הגמרא היא תקנת חכמים, וזו תקנת חכמים שנועדה להקשות על הבעל לגרש את אישה. מה הגמרא אומרת שם? לכן כאשר הבעל חייב לגרש את אשתו במקרים מסוימים, אני פותר את הבעל מלשלם כתובה. מדוע? כי הבעל אומר, אתה לא יכול לאחוז את החבל בשני קצותיו. מצד אחד אתה רוצה שהכתובה תהיה הגורם שמונע ממני לגרש. מצד שני, מה אתה אומר? שאני חייב לגרש. איך אתה יכול לאחוז את החבל בשני קצותיו? לא תמיד הדבר הזה עובד, אבל יש מקרים שהדבר הזה עובד. יש שאלה נוספת גם כן, מי אשם בחיוב הזה שמחייבים את הבעל לגרש את אשתו? אבל בעיקרון כתוב שתקנו כתובה כדי שהאישה לא תהיה קלה בעיניו להוציאה, ולכן החיוב הזה הוא לא חיוב מהותי, זה לא, הבעל לא חייב בחיוב הזה מכיוון שהוא קיבל משהו בדיני המסע והמתן. הוא לא קיבל שום דבר כדי שנחייב אותו לשלם. מה תגיד, הוא קיבל אישה, בסדר, אבל הוא מגרש את האישה. זה לא חיוב שנובע ממה שהבעל קיבל, אלא ממה נובע החיוב הזה? מן השיקול שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. עכשיו השאלה, מה אכפת לי מכן תהיה קלה בעיניו להוציאה? איזה אסון יהיה אם נישואים יסתיימו כמה חודשים אחרי שאנשים התחתנו? מה יש? למה זה לא בסדר? איך אומרים היום? אם זה לא הולך, אז תפסיק. מה? למה יש צורך לסחוב חיי נישואים שלא כל כך הולכים? אז בוודאי שהאדם לא יגרש את אשתו אם הוא שמח איתה. אם הוא אוהב את הקפה והחביתה שמביאה לו למיטה בבוקר, אז למה שיגרש אותה? אלא מה? הוא לא אוהב, או שהיא רוצה שהוא יביא לה קפה לבוקר. אז בסדר, למה שלא יגרש אותה? אם זה לא מוצא חן בעיניו, שיגרש אותה. מה הבעיה? אז יש לזה באמת, זה באמת שאלה מעניינת. איפה מונח האינטרס שנישואים יהיו נישואים של קבע? למי זה חשוב? את מה זה משרת? כן, ערכי משפחה, אבל את מי זה משרת? למה זה חשוב? בכלל. אוקיי, אז אתה אומר לציבור, אני טוען שלא, זה לא נכון. הרמב״ם כותב לא כך. הרמב״ם ב... מה? שיש ילדים כבר... אז הילדים תקנו את זה שלא תקלה בין אב נוציא, הרי טוענים של הילדים הרבה טוב להתגרש מאשר לקבל, מאשר שנותנים מכות אחד לשני. זה תרגל על הילדים, בטוח. בכל מי, שמסתכסכים. אבל השאלה אם יותר טוב להתגרש, יותר טוב להרביץ אחד לשני. לא מראה יותר טוב. בסדר. אבל ילד שחי עם הורה אחד, יש לו בעיה. נכון. אז הרמב״ם כותב דבר שכזה. אני דיברתי על זה בשיעור שעבר. הרמב״ם אומר, קודם מתן תורה, היה דין אישות, כתוב, ודבק באשתו, בגן עדן, ולא באשת חברו. קודם מתן תורה היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא והיא, היה כונסה לתוך ביתו, ותהיה לו לאישה. איך קוראים לכניסה לתוך ביתו? נישואים. נישואים זה הפירוש, לקחת אותה אל תוך ביתו. לשאת, מה זה לשאת? מילה באקדית, לשאת זה לקחת, בדיוק, לקחת את האישה אל תוך ביתו, זה לשאת. הנישואים הם היו, רצה הוא והיא. בהלכות מלכים, הרמב״ם כותב שאיך הנישואים התפרקו, אז מה היה קורה? האישה הולכת, כן, האישה יוצאת מהבית, ואז ממילא היא כבר לא נשואה. טוב, ניתנה תורה, אז מה נצטוו ישראל שלפני? שאדם נושא אישה, שהוא ייקח אותה, יקנה אותה. יקנה אותה בקניין. והקניין הזה, איך הוא נקרא? קדושין. קדושין או אירוסין. בדיוק, בלשון התורה, פרשת השבוע, פרשת כי תצא, זה נזכר כמה פעמים,
מי שערס אישה, גם פרשת שופטים, מי שערס אישה ולא לקחה. זה נקרא אירוסין או קידושין או כיחה. מה עושים הקידושין? מה מטרת הקידושין? מטרת הקידושין זה שאדם לא יפגוש אישה ויישא אותה, אלא שיהיה לפני זה מחשבה. זאת אומרת שזה דבר שהוא מחייב. ואז האישה לא יכול, כותב הרמב"ם, מי שהרס האדם את האישה, מעכשיו היא אשת איש, ואיך היא יכולה לצאת מבעלה רק בגיל. מיד אחר כך, בהלכה הבאה, כותב, קודם מתן תורה, אדם היה פוגש אישה בשוק, נותן לה שכרה ובאה להיעלם הדרך, וזאת נקראת קדשה או זונה. כשניתנה תורה, מה נצטוו ישראל? נאסרה הקדשה. אז עכשיו הנקודה העיקרית היא שנישואים לא יוזנות. כן, נישואים לא יהיה צורה של זנות, יהיה דבר קבוע. לכן כתוב בגמרא שרב מנגיד, רב היה מכה זוג שהתחתן בלא שידוכי. איך קוראים את זה בימינו? תנאים. כאשר אדם פגש אישה וקידש אותה, אז רב היה מכה אותה. מדוע? כי מה צריך לעשות? שהמשפחות ייפגשו ויעשו הסכם, כלומר, לחזק את הדבר הזה שיש פה דבר ממוסד ולא רק החלטה של הרגע. באו חכמים ואמרו, אנחנו מכירים את היהודים, אם זה לא עולה כסף, זה לא קבוע. זאת אומרת, כל דבר שאתה מגרש אישה, אתה תגרש אותה, אין בעיה, אתה לוקח אותה לחודשיים ותגרש אותה. כדי לוודא שזה יהיו נישואים של ממש, לזמן ארוך, אז הגירושים צריכים לעלות לך כסף. לכן, מה עושים כגירושים כדי שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה? זה לא בא מתוך אינטרס איזשהו של הילדים או של הציבור, אלא מתוך תפיסה של הקידושים. כך אדם צריך לשאת אישה. עכשיו, לכן כתוב שכל הפוחת לבתולה ממעתיים ולאלמנה ממנה, אז ביאתו היא ביאת זנות. למה קוראים לזה ביאת זנות? כי באמת, זה זנות, זה הרעי. זאת אומרת, קלה בעיניו להוציאה, אז הדבר הזה הוא כמו זנות. נמצא שאיפה קיים העניין של הכתובה, באיזה ציר זה שייך? בציר של הנישואין, הגדרת הנישואין. הנישואין, אנחנו דיברנו על זה בהתחלה לפני יותר משנה, אמרנו שהנישואין הם נמצאים בציר האישי של האדם. בין האדם לאשתו זה לא בין אדם לחברו, אין מסע ומתן בין האיש לאשתו, זה לא אני והוא, אלא זה הכל העני. העני של האדם כולל את המשפחה שלו ואת ילדיו ואת עבדיו הכנעניים. אז הדבר הזה ראינו מתרומה למשל. אשתו של כהן אוכלת בתרומה, העבדים הכנעניים של כהן אוכלים בתרומה, והבהמה של כהן אוכלת בתרומה. אז זה העני של האדם. אז אם כן, הרעיון שהנישואים יהיו קבועים, למי זה נחוץ? זה לא נחוץ לציבור, למי הדבר הזה נחוץ? לאדם בעצמו. הרמב״ם כותב במצוות תעשה, יש לו מניין מצוות קצר בתחילת היד החזקה, אז הוא כותב מצוות עשה לישא אישה בכתובה וקידושין. אז מה הוא מכניס לתוך הנישואים? את הכתובה. אבל הרי אמרנו שהכתובה היא רק מדרבנן. התשובה היא, זה לא משנה, הכתובה היא דרבנן, זה נכון, אבל זה נכנס אל תוך הרעיון שאתה לא תישא אישה בדרך ארעי, אלא שאתה תישא את האישה בדרך של קבע. זה הרעיון של הכתובה. אז כשחכמים תקנו כתובה, הם לא תקנו אותה בשביל הציבור, כי הציבור צריך את הכתובה, אלא הם תקנו את הכתובה כי הם אמרו, אתה, מוישה, אתה מתחתן עם אישה, כדי שהנישואים שלך יהיו נישואים ולא זנות, מה אתה צריך לעשות? לכתוב כתובה, או אתה צריך, אנחנו מחייבים אותך בכתובה. עם זאת, נסתכל בגמרא הבאה. אומרת הגמרא חירשת. הפרק חירש במסכת יבמות עוסק בנישואים של חירש. אומרת הגמרא, וחירשת מנלן דלית לכתובה. כתוב שפיקח שנשא חירשת לא נותן לכתובה, הוא לא חייב בכתובתה. תזכרו שעל פי ההלכה, לא חשוב אם כתבת כתובה או לא כתבת כתובה, אתה חייב בכתובה. מכיוון שכתובה היא תנאי בית דין, היא חיוב מוחלט. זה לא חשוב אם אתה כתבת או לא כתבת. והיו מקומות שלא היו כותבים כתובה בכלל,
כי חבל לקחת סופר ולשלם על הכתובה, מדוע? יש חיוב. למה אני צריך לכתוב? כי יש תנאים מיוחדים, יש נדוניה ויש תוספת. אבל את הכתובה לא צריך לכתוב. וחרשת אין לה כתובה בכלל. אף על פי שחכמים תקנו נישואים לחרשת, מכל מקום לחרשת אין כתובה. ותניה, חרש ושוטה שנשאו פיקחות, אף על פי שנתפקח החרש ונשתפה השוטה, אין להם עליהם כלום. זאת אומרת, אין כתובה, כי לחרש אין כתובה ולחרשת אין כתובה. עכשיו, לחרש ושוטה אין כתובה זה פשוט, כי חרש הוא פסול דין, אין לו כשירות משפטית, אז הוא לא יכול להתחייב. אז לכן חרש שנשא פיקחת, הוא לא יתחייב בכלום. אבל גם פיקח שנשא חרשת זה אותו דבר. זה ההמשך. פיקח שנשא חרש או שוטה, אפילו כתב לה מאה מנה כתובתה קיימת, מפני שרצה לזוק בנכסיו. פיקח, הוא יש לו כשירות משפטית, הוא יכול להתחייב. אז לכן אם הוא כתב כתובה של מאה מנה, אפילו כתובה ענקית, לא הגיונית, הוא חייב, כי רצה לזוק בנכסיו. תמה דרצה, הלא רצה, אין לה. למה? מכיוון שאין לה, כי חכמים לא חייבו כתובה לחרשת. עונה הגמרא, למה באמת אין לה? ואם כן, ממנעי ולא נסבלה. כלומר, אם אתה תחייב פיקח שנושא חרשת בכתובה, אז מה יגיד הפיקח? אקח אישה אחרת, מה אני צריך את זאת? עכשיו, בואו נראה מה אומרים פה חכמים. איך זה יכול להיות הדבר הזה? הרי למה החיוב של הכתובה ירתיע את החתן המיועד? יש פיקח, נשא חרשת, אומר אני יכול להסתדר איתה, אנחנו מבינים אחד את השני, ואני אוהב אותה, אני רוצה להתחתן איתה. למה הכתובה תרתיע? מכיוון שאדם אומר, אני לא יודע איך יהיה לחיות איתה, אולי אני אגלה כעבור כמה זמן שאינני יכול לחיות איתה, ואז לגרש אותה יעלה לי כסף, יעלה כתובה, אני לא רוצה. אז לכן, מה אמרו לו חכמים? בסדר, אתה יכול לקחת את החרשת לניסיון. אבל הרי זה בדיוק מה שהגדירו חכמים כבעילת זנות, אתה לא יכול לקחת את זה לניסיון. זאת אומרת, אז מה אמרו? את החרשת אתה כן יכול לקחת את ניסיון. אבל זה בדיוק ההפך, הרי כל תקנת כתובה באה כדי למנוע את זה. הרי צריך לזכור, את הכתובה לא משלמים מיד, עכשיו זה לא עולה כסף. מתי הדבר הזה עולה כסף? כאשר מגרשים. אלא מה האדם אומר? אני לא רוצה שיהיה לי חרב כזאת שכאשר ארצה לגרש, אצטרך לשלם. אני רוצה לגרש בחינם. נו, זה בדיוק מה שחכמים אמרו שאסור. אז איך ביטלו את כתובת חרשת? התשובה היא שכתובת חרשת בוטלה כתקנת הציבור. דין כתובה הוא ליחיד, שיחיד יישא אישה בנישואים קבועים. הדין של חרשת, שביטלו כתובת חרשת, הוא שיקול ציבורי. מה פירוש? לציבור זה לא טוב שיהיו אנשים חרשות, נשים עם מוגבלות, שאין להם בעל. זה דבר שהוא לא טוב לציבור, הוא גורם מערער את היציבות של הציבור. יש נשים שאין להם בעל, איך הם ידאגו לעצמם, מה הם יחיו? אז לא מחיים הגונים. אז לכן זאת בעיה ציבורית. לכן אנחנו מעוניינים שיתחתנו עם החרשות. אם תהיה כתובה, לא יתחתנו איתם, אז מה אנחנו צריכים לעשות כדי שהציבור יתקיים? לא לתת כתובה. אבל אז ככה, אז מצד היחיד, באמת חשוב שתהיה כתובה, כדי שהנישואים יהיו נישואים יציבים. בא הציבור ואומר, אני יש מערכת שיקולים אחרת, אני רואה את הדברים אחרת לגמרי. וזה הרעיון של הציר הציבורי. הוא לא מתכתב, הוא לא מדבר עם הציר האישי. הוא אומר לציבור יותר טוב שלחרשת לא תהיה כתובה, ולכן אין כתובה. נו, עכשיו בואו תראו איזה לשון זהב יש לברייתא. מה קורה כשאדם אומר, אני כן רוצה לתת כתובה לאשתי החרשת, מדוע? אני בטוח שאני אוכל לחיות איתה, ואני מאמין במה שחכמים אמרו שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. אני רוצה להדר, אני רוצה להיות חסיד, לתת כתובה לאישה. איך קוראת לזה הגמרא? איך קוראת לזה הברייתא? תסתכלו. אפילו שנתן לה כתובה של מאה מנה קיימת, מפני שרצה לזוק בנכסיו. כלומר, אל תחשוב שאתה צדיק. כשאתה נותן לה כתובה, מה זה? אתה רוצה להזיק את נכסיך, בבקשה.
אבל זה לא שאתה מהדר במצווה או משהו כזה, אלא מבחינתנו מה אתה עשית, זה הכסף שלך, אתה יכול להשחית אותו ולקנות טוטו, או שאתה יכול להשחית אותו ולתת אותו בכתובה לאשתך, וזאתו דבר אתה השחטת את הכסף. זאת אומרת שמה אומרת הברייתא? אל תחשוב שאתה צדיק כאשר נתת כתובה לאשתך החירשת. זה בדיוק הרעיון שהציבור בכלל לא מתכתב עם השיקול האישי. בשיקול האישי, למה הוא כותב כתובה לאשתו? כי הוא רוצה לשאת אותה כמו שנושאים אישה. בשיקול הציבורי, מה אומרים לו? איך הדבר הזה נראה מנקודת המבט הציבורית? בזבוז כסף לגמרי. אתה היזקת בנכסיך. וזה בסדר גמור, אלה הם שתי נקודות מבט שונות. אבל זה גם ציבורי טוב. מה? זה שהוא כותב כתובה לחרשת, זה טוב ציבורית, כי זה ימנע את הגירושים, ואז היא פחות מוגבלות מוגבלות בחוץ. אבל זה יעשה דבר נורא, כי יש יהודים שהם לא ירשו לעצמם לא להדר, מה אם יגידו, האתרוג שאתה לוקח לא שווה וכל זה, אתה לקחת חרשת בלי כתובה, אתה לא צדיק, האח הצדיק שלקח חרשת ושלם כתובה, ושוב פעם, הפסנו את העסק. בדיוק, אז לכן כל הידור במצוות הוא מפריע לציבור. הרבי מגור פעם טען שצריך לעשות גזירה שלא להרשות לאדם לקנות אתרוג יותר יקר מאשר 50 שקל. כיוון שברגע שאחד קונה אתרוג יקר יותר, אז מה קורה? כולם, בדיוק, כל העסק הזה עולה. צריך לאסור על אנשים לעשות חתונות בפואר. תנסה לעשות דבר כזה. אבל על כל פנים, הרעיון הוא לכן אומרת הברייתא, אתה היזקת בנכסך. הציבור לא מעוניין שתיתן כתובה לאיש. אתה נותן, אתה נותן, כי אתה עושה בכספך מה שאתה רוצה. אבל לא עשית פה טובה לאף אחד. אל תחשוב שאתה צדיק. טוב, זה הרעיון של כתובת חרשת. עכשיו, מה קורה עם כתובת חרש? אז בואו נראה מה שכתוב. פה יש הפוך על הפוך על הפוך פעם אחת, ואנחנו עוד נראה עוד הפוך אחד בסוף. אנחנו נראה את המקור הראשון. חרש שנשא פיקחת, וכן בעמוד הראשון, וכן חרשת שנישאת לפיקח, אין קידושיהם גמורים מן התורה, אלא מדברי סופרים. כלומר, הקידושים של חרש או חרשת, ולא כל שכן, חרש וחרשת, הם קידושים מדברי סופרים. עכשיו, השאלה היא, מדוע חכמים תקנו את האפשרות שחרש יישא חרשת? נו, אמרנו לפני רגע. זה אינטרס ציבורי שהחרשות ינסו. לפיכך, אם בא פיקח וקידש אשת חרש הפיקחת, לחרש יש אישה פיקחת, אז הקידושיה הוא דרבנן. בעיני התורה, דינים דרבנן לא קיימים. ולכן בא פיקח וקידש את האישה הפיקחת של החרש, הרי זו מקודשת לשני קידושים גמורים. אבל הוא נותן גט. הוא לא יכול להחזיק את האישה, כי חכמים אמרו שאשתו של הראשון, ולכן חכמים באים בכוחם ואומרים לו, אתה צריך לתת גט, והיא מותרת לבעלה החרש. כלומר, יש פה באמת דבר גדול. מה הדין של אישה שאדם גירש אותה והתחתנה עם מישהו אחר? מה למדנו בתורה? היא אסורה עליו. מה קורה עם אישה שעוד לפני שגירש אותה התחתנה עם מישהו אחר והקידושים תופסים? מקל וחומר היא תהיה אסורה. פה כתוב שלא, הפיקח מגרש אותה והיא מותרת לבעלה החרש. כלומר, מה אמרו חכמים? בעינינו למי היא נשואה? לחרש. אז בעינינו, כאשר התחתנה עם מישהו אחר, קידושיה לא היו כלום, ולכן במישור של חכמים, בציר הציבורי של חכמים, קידושיה השניים לא היו כלום, והיא נשארת אשתו של החרש והיא מותרת לו. מה? לא, לא כתוב, הוא קידש אותה. לא בעליה. בעליה זאת בעיה, אבל כאשר הוא רק קידש אותה, אז היא מותרת לבעלה החרש. אבל השוטה שקידש פיקחת, או פיקח שקידש שוטה, אין כאן קידושין כלל, לא מדברי תורה ולא מדברי סופרים, והגמרא מנמקת זה מסכת יבמות, מכיוון שאין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת. ואמרתי לכם שאחת התעלומות ההלכתיות הגדולות ביותר, מהו גדר שוטה בהלכה. זה דבר שקשה מאוד להבין אותו, במיוחד לאור הפסיכיאטריה בזמננו. ממש
קשה מאוד להבין. אנחנו צריכים לחזור לאיזושהי מחשבה עתיקה לגבי שוטים, ולומר, היה לך אדם שבימינו אתה תחשוב שהוא שוטה לחלוטין, אבל בכפר, כמו שאמרת, הוא יכול להיות רואה בקר, ולהסתדר בסדר גמור, הוא לא מדבר עם בני אדם, עם מי העסק שלו? עם הפרות, הפרות מבינות אותו טוב מאוד, הוא מבין את הפרות, הפרות מבינות אותו, והוא היה נחשב כאדם שמתפקד. אז מה זה בעצם שוטה? שוטה אין לכאורה פשוט, שההגדרה של שוטה היא הגדרה תפקודית. כלומר, זה לא מה שקורה אצלו במוח, אלא איך הוא מתפקד. למשל, אני אמרתי לכם את הדבר הזה, רב מוישה פיינשטיין מספר על מקרה שהיה בעיירה שלו, שאדם היה נשוי לאישה, ולימים הוא החליט שהוא משיח, והוא עלה על הגגות וקרא קוקוריקו, והוא רצה לקרוא בתורה, והוא רצה להיות חזן, והוא פעם חטף ספר תורה בבית כנסת, ואמר שהוא חייב להיות חזן וכן הלאה. ואחר כך אשתו רצה להתגרש ממנו, ואחר כך הוא נהיה שקט, ואז אמרו, בואו נסדר את הגט. אז הלכו ודיברו איתו, הוא נשמע אדם פיקח לכל דבר, מבין את הכל, יודע מה שקורה בעולם, הוא יודע כל דבר פשוט, גם כלכלת בית פשוטה, כל הדברים הוא יודע מצוין. אז שאלו אותו, ומה אתה באמת? הוא אומר, אני המשיח, בלי שום ספק. אז אמרו לו, אז למה אתה לא משתולל? אז הוא אומר, מכיוון שפעם חשבתי שמשיח צריך להשתולל, עכשיו אני מבין שמשיח צריך שקט. לא מכובד שהמשיח ישתולל. אבל הוא הבין מה זה לקדש אישה ולגרש אישה וכל דבר. אז רב מוישה פיינשטיין טען שהוא כשר לגרש. אף על פי שהפרעת המחשבה שלו, יש לו סקיזופרניה, זה כך מאבחנים את זה היום, אף על פי שזה קיים גם עכשיו, כי מה הוא אומר עכשיו? שאני משיח, הפרעת המחשבה קיימת, זה לגמרי לא משנה. וכאין זה ממש כתוב בסיפור של הגט מקליבה. והדבר הזה הוא כך, אבל אז ברור שהאדם הזה הוא שוטה לגמרי, אלא שהוא מתפקד. אז האדם שמתפקד, כנראה שעל פי ההלכה, האדם שמתפקד איננו שוטה. במקרה הזה רב סולובייצ'יק חלק על מה? במקרה של המשיח. אני לא יודע על זה, אני לא חושב שנכון. לא ידוע לי, כי הגט מקליפה זה אותו דבר, וזה פסק הלכה שהתקבל. מעניין. עכשיו ככה, עכשיו מספרת הגמרא, אז כתוב שלגבי שוטה, שוטה לא תקנו לו קידושין, כי אי אפשר לחיות איתו. זאת ההגדרה של שוטה. מספרת הגמרא סיפור ביבמות קי"ג עמוד א', וזה הפוך על הפוך. ההוא חרש, דאבה בשביבותי דרב מלכי. אנסה באיתתה, אז רב מלכי או הישיא לו אישה. טוב, זה בסדר, חרש מדרבנן יכול לשאת אישה. אבל כתב לה 400 זוז, זה מי נכסה. ורב מלכי או כתב כתובה 400 זוז. אמר רבה, מן חכים כרב מלכי או דגברא רבה. כסבר, אילו רצה שפחה לשרשו, מילו זבדינן לי, כל שכן החדי כתרתם. אז הפירוש הוא כך, רב מלכי הוא גברא רבא, כי מי שלא גברא רבא, מה הוא אומר? איך אפשר בכלל, מי זה רב מלכי? מה פתאום? הוא לא החרש, הוא לא כלום, אז מה, איך הוא כותב כתובה? מרב מלכי לומדים לימוד גדול מאוד, חשוב מאוד, כאשר מסיעים חרש, אז כותבים כתובה שבית הדין אומר, אנחנו הבית דין שחתומים למטה, כתבנו כתובה לחרש. אבל מי אתם בכלל? התשובה, רב מלכי עשה את עצמו אפוטרופוס של החרש. באיזה כוח? בכוח הציבור. זאת אומרת, רב מלכי היה נאמן של הציבור, אז עכשיו ממילא רב מלכי אומר, בכוח הציבורי שיש לי, אני אומר שהחרש, אני כופה את עצמי על החרש ונותן כתובה. אף על פי שהחרש הוא לא בר דעת, הוא לא יכול להתחייב. אז מי מתחייב עבורו? רב מלכי. מה אנחנו אמרנו למעלה? שהרי, עכשיו כך, לא אמרנו למעלה. איך אפוטרופוס מתנהל? כאשר יש אפוטרופוס, על פי החוק של ימינו זה עוד יותר. אבל על פי ההלכה זה גם נכון. איך אפוטרופוס מתנהל בנכסים של חוסה? יש אדם שהוא לא יכול לנהל את ענייניו, יש לו אפוטרופוס. מהי ההתנהגות לאפוטרופוס? אתם יודעים? קמצנות מוחלטת. אסור לאפוטרופוס
להוציא נכסי, להוציא כסף של החוסה, אם לא כאשר מוכרחים. אז הוא לא יכול לתת צדקה ולא מתנות ולא שום דבר מהנכסים של החוסה. עכשיו, הצדקה, לפעמים כן, אבל באופן עקרוני, קמצנות מוחלטת. מה עושה רב מלכיו? נותן 400 זוז לצדק לאישה. אז אם הוא לא היה חכם, אם הוא היה יקם, מה הוא היה עושה? לא שזה שני הפכים, אבל על כל פנים, על כל פנים, אם הוא היה עושה מה שצריך לעשות על פי הזה, מה הוא היה אומר? לא צריך כתובה, חכמים לא תקנו כתובה, אז אני לא עושה, אסור. אבל רב מלכי היה גברא רבא, הוא חכם גדול, הוא אמר שאני כן נותן כתובה. איך? אז אומרת הגמרא, אם היה רוצה שפחה לשמשו, מי לא זבדינן לי? הוא היה קונה לו אישה לשרת אותו. כל שכן החדי קטרתי גם אישה וגם צוות. גם יש לו גם אישה כאן. זאת אומרת, מה הנקודה? שהוא הבין שהאדם צריך אישה, ומאחר שהוא צריך אישה והיא לא תתחתן אם הוא לא ייתן כתובה, אז הוא לוקח את הכוח הציבורי שיש לו, ומה הוא עושה איתו? כותב כתובה, כופה את עצמו על החירש. הוא בחירש לא התנגד, אבל זה לא משנה, אין לו דעת. אז הוא כופה את עצמו על החירש ונותן כתובה. אז רואים שמה הציבור עושה פה? דבר מדהים, הפוך ממה שעשה מקודם. כלומר, הציבור יורד לנכסי החירש ואומר, טוב לך להתחתן, טוב לך להתחתן, ומאחר שטוב לך להתחתן, שווה לך להתחייב בכתובה. אז שוב פעם, החירש לא חיווה את דעתו. החירש המסוים הזה, אין לי מושג טוב לו להתחתן או לא טוב להתחתן, כשהרעיון מה אם ירצה שפחה לשמשו זה בכלל. כלומר, אדם, מה אדם צריך? אדם צריך אישה, טוב למי תבטן דומי למי תבר מלוקטו שאישה אומר, אבל גם לבעל לא טוב היות האדם לבדו. אז אני אומר, מאחר שלא טוב היות האדם לבדו, אז אני כותב, אני יכול להיכנס לנכסיו, לחדור לנכסיו של האדם ולהתחייב בכתובה. עכשיו, זה לא סתם חיוב, זה כאשר הוא יגרש אותה, אז הוא ישלם, בדיוק. אז אני אומר, החיוב הזה, זה מה שיש בחירש. ממילא בחירש, יש בחירשת מצד אחד פטור מלתת כתובה, ובחירש כתוב שבידים יורדים לנכסיו וכותבים כתובה. עכשיו, הדבר הזה הוא בין חירש שנשא פיקחת ובין חירש שנשא חירשת. לא משנה. זאת ההלכה. עכשיו, זאת ההלכה העתיקה. מה ההלכה בזמננו? זה נהיה לא נעים. כי בימינו יש בעיה. הקידושים והנישואים לא, הם לא נפרדים כמו שהיה פעם. פעם הקידושים והנישואים נפרדים. בימינו הם לא נפרדים, עושים אותם יחד. מה זה בימינו? כבר 1500 שנה הם לא נפרדים. אבל צריך איזו הפסקה בין הקידושים והנישואים. אז בסרט פעם הייתה הפסקה פרסומית, אתם יודעים. אבל היום במקום הפרסומת יש קריאת הכתובה. זאת אומרת, קוראים את הכתובה בשביל לעשות הפסקה בין הקידושים לבין הנישואים. ומאחר ששומעים את הכתובה, זה לא נראה כאילו עברה שנה, כי זה עובר מהר, אז גם הרב דורש כדי שירגישו שעברה שנה. ממש כדי שאנשים ירגישו שעבר המון זמן. אז עכשיו, קריאת הכתובה קוראים בפומבי בכל רם, וזה נורא לא נעים לגבי חירש, שכתוב, אנחנו בדין שחתומים למטה. ירדנו לנכסי החירש, מינו את עצמנו אפוטרופסים, ואנחנו כתבנו כתובנו. איך נראה דבר כזה? אבל היום יש לו מכשיר, אין לו בעיה. מה? יש לו מכשיר. אז בימינו כתבו כמה פוסקים שהנוסח הזה הוא לא, לא טוב. היום גם חירש זה לא חירש של השירה. כן, אמרתי, כל דבר זה לא מה שהיה פעם. החירש לא מה שהיה פעם, הנוסטלגיה לא מה שהיה פעם, שום דבר לא מה שהיה פעם. אז עכשיו העולם משתנה. האם באמת יש הבדל או אין הבדל? ואם יש הבדל, מדוע יש הבדל? ובמה יש הבדל? זה בעזרת השם נראה בהמשך. שכוח.